הפוסק, עשי בעינייך וגוינו, בספר ובמים הרצח שלו, בשעת עצמית. פעם שמויס אחרי מויש מבני ארון בקובוסו מלפני הבית, ואיניהם פונבני ארון, אבל באמת איניהם פונברוצה יום השוף. הוא מתקיר את העיר לרצת בו, חין המים עוד מבני, ואומר איניהם פונבני הרצח, שרצה נרוצה בשוב, בואו נסביר. כבון העליינו איזדוך, אז נשאר לך, נשבוך אליז לסבור דיר בתחתינו. נדוין למים על זה מבה, הגיד תרצו הפסה, הסבור הרבה, רוסתה כדב זין, הרוץ מיטר שוב דה. רוסתה אין, הרוץ שוב. זאת דרבה הזה. פוסק שתי תעשי ועינייך. רוסת עוד עינייך, ואיניה דיני הצדיקים, ניקרו אין הווי. משקוסו, אין הווי אל יראו. אם רוסת עוד ראי אין הווי אל יראו, אז צדיקים ברון באופן אין הווי. נוסתך ידוע, אז ביסרוסה דלתתו, יסרוסה דלילה. זה לפי ערך, לא יודע, וידה בסמטות מלמטו, זה כמיים הפונים לפונים, כן לבעודו מלעודו, זה זה, אם המטות מלמטו, זה ממשיך מלמיילו, זה אם המשיך מלמיילו, דרין איפה נהן, הווי ריריו, היא דוחראי, אז זה צדיקים, ואם אנחנו קוראים צדיקים, זה עיר הווידה, ואותו קוראים בשם אין הווי, ודרין איפה נהן, המשיך דרין איפה נהן הווי ריריו. המפתק השתית הזה יוכסי, ויצרנו כאיש עם אינוי, עוד אז גיד שנבדה, ‫רוס ודוד דרינן, ‫בזוק שאתה כלל, ‫מי לא אין לגוב ואין לגמוס הגוב, ‫רוס ודוד דרינן, ‫כונן הבית. ‫והנה, אפון העיניים, ‫היא עושה בחינה ספונים. ‫רוס ודוד דרינן, פון, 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 ‫פון פנים יש החייס. ‫ששום עיקר החייס, ‫אין הפונים, ‫זה ספר חנדות מכי החרעיר, ‫מכי החשמיה. ‫גם במוקים שעוד אומרי, ‫אז ניסתם הזה, ‫כי החרעיר, נו, כי החרעיר, ‫אז שום מחשבתי, ‫למאף שחדרים פון מחשבו, ‫נסיכו. ודוס זה לא עושה דרך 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 דפי יחס הפנים של פון אפון המנש. מה שאין כי מכין הסחריים, רכמן, אז אין שם רק חי ישמועת, מה שנלקח מהעורב הזיב שבפונים. פון, ורפנים יש החי, סופוס, פריק צחוי, דפי יחס הפנים של פני אודום, ודרים בבתו סונגו ובשאין פונים, איתו עושה איזה איפון פונדות, ורפנים שהחנור אביס הרי עובר, הוא עושה זה מחייה, ואחריים שבגוף, שאין שם מלכה ישמות, מה שאני אקרא מאור וזיף שבפונים. ומזאת בעניין הסיירס שהכי רואה ערב, שהוא רק הספש לו שאור וזיף בלבד מן החייס שבפונים. מן הסיירס, איזה כפר אין חייס, או בסומי סרמייכים בסרוטנים של החייס מטומצומי, בסרוטנים של פון החייס פנים מפון המייכים, והוריים מקדר שניים, הוא מפלט משכן ביתה, והוא מוצא את כפרם הזה, הבניק חייס. ‫איבוס מיינטוס, למיילו אין לגוף ‫אין לגמוס הגוף, ווס מיינטוס, ‫רינא ומזוק את הספרן פונים ‫מנוחר כביוכל למיילו. ‫אז כמו כן, עניין ישראל, ‫שהם בחינס פונים, ‫נשומס ישראל, אין זה, ‫ידך ברוץ נותנים את מודרי בשטר, ‫נסבא קודש בו חליס, ‫לסבור דיר ותחתינים, ‫ידוסטולי ברשיס, בייס רשיס, ‫בשביל התיר שניקס רשיס, ‫בישראל שניקוס רשיס, ‫ידוס איזדר עניין, ‫פומחינס פונים, ‫דורנדורטן, בברטנים שהפנים יסרוצן, ‫ששום ראייה ושמיה, ‫ושתית איך למיילו, ‫אין אהבה עם השייטטייס, ‫בפרן דריניאן פון השגוכה פרוטיס, ‫ופנים יסדפתי נשום יסוסרויל, ‫הגם זה פרן השגוכה פרוטיס, ‫בגן צבר, ובאיד מלפרן, ‫בפרן הפנים, ‫אין את הכוונה? ‫כדסיב, יואי אהבה יפון עובי לך. ‫הרוס ראינו שאהבה היא מייר להם לישראל, ‫ונצא באור הספוני ולעשה פנים יסרוצן, ‫שיהי אלוהים צו לבוס יפרן פוקטה למזוג ‫ויסרוס ודלתת יסרוס ללילה. ‫יפרן אמור פרקר, דריניאן פון ‫יסרוס ללילה, הווי עם אלוהים לישראל, ‫ונדוס טוטוב, ‫שיהי אלוהים בחינה ספונים, ‫איך ורוצן וצ'וקו אלו ויסבורך. ‫אז מזוג לכו אמר ליבי, ‫בקשו פונאי, מבית עזול זין, ‫שיהי הגילו פנים יסלם, ‫מביל לכו אמר ליבי, ‫מביל הורם דה ‫פרבוס, ומדובק דוק ברוב, ‫בשעס האידס מגל לפנים יסרוץ, ‫מפנים יסנשומה, ‫יספנך הווי אבקש, ‫וזה פנים יגיע לפנים יסלם. ‫זהו כמיים הפונים לפונים, ‫בספרד שספרן, ‫בשעס ספרן, ‫ויסרוץ ולתד, ‫נדיף נפו פנים יסקובן, ‫איז מאיר למיילו, ‫נדרך את זה פרקר, ‫מלמיילו, מאיר מלמטו. ‫איז אין בזה ידחקות, ‫מה שקוסף אחר כך הידיסו הווי פונו ‫וילכו, בוסדו, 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 ‫איזו דרב, היינו, אף, גם לפעמים, ‫מפרן, רחמו אלצנדרים, ‫נפון אבינס, אבינס מבדילים, ‫עושה נאדרם, מה עם הדרב ומדייק, ‫שתית, אביניסיכם, ‫היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. ‫תד רגע שתרם, נשתוק עם אלם ‫באסטרופונים, נשתוק עם מבדילים, ‫להבדל, לאסטרופונים, ‫לכנו ביניכם לבין אלוקיכם, ‫צוליבו זה, אבי, מי זה אני, ‫בפנים יסקו בנה, ‫שאין לנו בחינה ספונים. ‫אוי סלונו בחינה ספונים, ‫אף בלי דעס כלל, ‫אפילו הסברה באונס, ‫אז נשתו, ‫אז נשתו כניסרוסו דלתתה,
וזהו, איסו, הווי, פונו וילך, נחצו איגון, זון בקצרו, בטור ובזוג. אז איסו הזה, יויר, הווי, פונו וילך, או איבישה ססיגות, הספרה ניסרוס, וזה דלתם מלמטה למיילו, איפרן יויר, הווי, פונו וילך, ודוס נמצח ארץ, נעזה אורת, ויסרוס ודלת, יסרוס ולילו, וכנס ממה לכולם, עמיתו את הכלים, ממך את הכלים, וסדר צוזיין, ממשיך, אוהיר לפי ערך, לפי ערך הווידה. בשעה זה מזוג כזה, וענייני שיחם מבדילים, איזיסו הווי, דרים שתראים, היטוב, גישום את ישראל, זו עזה אור, ווס איז הכר פון פוני מונוחר, הכר פון גיל רסיד רשטל שלוס, אז האור, ווס דור, אידוס איזה, אידוס איזה, ניש נגיע, אז איתם מייס התחתנים, דור, דרים שתראים, איזה בייחר, נשום את ישראל, ויס איזו ניזיין, ובמסוג, תראה בזוג, אם סליח לזוג, אם ראש השונה, אז פונים אין לנו פונך עליך עליס, ואון זה נשתו דרעניין פון פנימי, הסתובב מפנימי של רוצון, ואף על פרחי ניסו הווי פונו וילך. איגוד, דוס דרעניין פון פנימי של רוצון, ודוס מייר ציידן, אי, בספרה ליסרוס ודתת, וסדף צזיים עם מתגרת לצטבור, דרעניין פון ביסרוס ודתת, ליסרוס ודיילה, איגוד, ונתומר ני, תזעי, תראי בשטריזמה אלה, ייסו הווי פונו וילך, וצזעות, וסיין ונשתל שלוס, וסעיך דורתן, איז נשום את ישראל זה נפנים איזה כמובן. אידוס נשום את ישראל, ואוס איזה גויים, גויים, פארו יש שתי תנקיס ואריזה, לפארי אידוס איסס פה עירף. זו נקי איסס, פה בוס. ואום פארי איז בקום, בגויים, זה היה בקום הנהל זה עיר חי, איסו מקדושי ארצים נעים לבל, בקום זה עיר חי, זה עם מצי, זה עם גץ מצי, איסו מהות, ובקום הזה דוח צורך מלוקוס. ובודד, דוס ונותנים שחפון עירף, פון חיצניס הרוצן, תראה את הפורמול, אז אם ידע זה כבר על חיצניס מפנימיס, אז זה וידע פעולה ועושה ועושה איתו את רעמנט של למטו, יספרן חיצניס הרוצן, אז אך בוס איזה מיטו, בכדי המזוקן אנצוקו מנצופנימיס הרוצן. הדרך זה איזה יחלמי לו, נדרים שתות, אבל בשאפון הלאה נמצוא עם שלו נלפון לבלט, אבל דוס איזה חיצניס הרוצן, דוס אמיטו, בכדי המזוקו מנצופנימיס פנים יש הכבוד, אבל עושה נשום את ישראל, נשום את ישראל, זה ניש כמית, ובאז זה כבוד, איזה נשום את ישראל, אם תקים לימוד עתיר, ואם אמיץ עושה נשום את ישראל. מספר איס ישראל, דיינו שאין לי בחינה ספונים כלל, הם פנים ישרות סנדרים בשטר וילניש, נפארו עם גויים ונלם והסטר, כל החייס שלו יהיו רק מאחריי, נו, אופן חיצי נשרות סנד, כמה נשאר די בסר כספוי לרצוא אינו, אז זה גאין הרוס, רוס ופט, הבירדף, הרדף, עודש כברי ירדף, הפסטוגן, וזה גאין איז גיטר דוס נישט מיט טהורס בונני מיט פריי לכע פונני מיט צימחו נאר איז ער באפט דאס זיי באסל קסוי ביר באלקורק קנגל דאס זיי רצוין אל דער זיי שטייט אייס אב אחי איז סוי וואס מיינט דאס איז סוי אב בי יויס אחי וואס איז דער אחי וואן איך מיט קאבל או קאבל אס אורה בזיב מאד מאקדוש ער בקום תו חיר זיי זיין חייס פון דער זאל גאר פוסין בקום דער חייס און אַרץ ברט נים שפון פון קדושה אבל רב על פרחי זאת מנורה, בחינה סיירס. אר בקום נורי סויר, אר בקום סיירס, פוסמין סיירס, איס סיירס, איס דוס איז מרנית, וחיצי ניס החייס, פוסמרתנים שפונו רביס על החייס. וכור, כדות, אם נפרגני, ידע פרן איך את גימל תיקון הדיקנה. גימל תיקון הדיקנה, גימל איזה רחמין, פוס איזה איך? סיירס. ובוס איתו סיירס, איזה דבוי, ותק לי המים, המקס, לדוח, אז בחייס, תראים שאתם מדוח, אז אם רומם מנוסה, איזה קודש, הוא קודש מלוש מובל, אז אם רומם מנוסה, אז הוא נמשך ורן חייס, הוא אילו מייס, אז בכדי, אז הוא כן את זה, נמשוך את החייס, מוסדוס נמשך ורן, אז זה ידיע והסיירה, בוס מיינת הסיירה, אז זה, אם איברי, אם מדוח נמשך חייס, אם נמהן, נמשך חייס, הוא נמח, תקי, נניף הוא מצונצון, חייס מצונצון, הוא סופר, נמשך, נניף הוא נשתל של סילובולו. מה שאין כפוסים כולם, הם תדרים שתר עליהם, בכדי, אז הוא כן נמשך ורן חייס, אם נברואים, מוס דוס נמשר ורן, אם נניף נפון הסיירה, ודוס נממש החי ישמועת, ומשנאי דוסו פילטמן נשמעות כזה תקשיב. אידו, ועושה דו דה הפרש, נשום יש עשרו ורן נמשך, נמשך גם סביל יש תרשלוס ורן נמשך דוח סיירס, ונאי סבוכי ורן נמשך דוח איש סויר. ודוס דה הפרש, דוס איזה סיירס מבחינה ספונים, דוס סיירס מבחינה סובר. סיירס מבחינה ספונים, ודוס פנימי סרוס ונשתית, אז אין דה סיירס, תק, נניף נפון סיירה, aber in der Seire, weil das bedug mas Kehlim, nur a Kehlim, was der Chais mit Zimtzum, nee, die Chais ist Pnimi, aber hat nimm sich von Pnimi Samechi, und das ist Kdusha El Yeno Ve Yeser, an Nozir, Kodesh Iye, gadeh, Kodesh Iye, wo man das, man sich von Kdusha, von der Meilam, ist das schon los. Ich dosse des Seis, und ich dosse Rachmim. Was ich denke, bei den Goyim, wir fahren zwei Sachen. Sein, aber nimm sich von Pnimi Samechi, von Chizeni Sarotzen,
רון, פון דאוטן גופה, אבל זה עינים שם, כן נסער, יש סויר, אתה סמר נטביעה והחייס מצומצם. לקופונים, דוס ברינגן פון גויינו, דוס דאוטר שיצבי שנים מת גויינו. דוס, ששתי זה, עבוד עם היינו לפארי במצרים, ואז אין כן זין, עזה מציז, אז אין זון זין בשיבוד בי פארי, ואום נהיה בו אותו דין, ניש מאיר גבן, אז אין צי מפונדרי פונדרי בשל, ניש מאיר גבן, פנימי, סרוצן, לצחון גאים, דוס זכון גאים במתנתר, בציס מצרים במתנתר, אז אין, איזה ניש גבן דרי נין פון פנימי, איז פארי, איזה יוין יקפון לחיצי ניס, סרוצן, ונדות, נמצדק כמתית עלי, רב שכון עטס עלי, איז פארי את ממשר גבן פונדות, ונעבוד עם היינו לפאר במצרים. ובשעס ויציינו, הווי אלי כדוס מאיר גבן, הווי אלי כנו, חכמים בינה, איזה בחינה ספונית. גוד, ידריב עוזב דרבה ולכן כל אחד מישראל, ידר אינר, ידר ייד, וסבאי מפרן הנפש של הכיס, ודות נדרוץ ונפונדרי בשטר, אין יוי רבי פונו וילכו, איז מצד טבע נשמוסי הרוצו של יתומיד, לדווקו בבאי יכול, הרביל אלמו זין, זין צוגבון מדרי בשטר, בכל ליבר, בכל נפשי, בכל מידי, ואין רצה בשומע איפן ליפורת ממנו, הרבי זכת נחזקו, נזין הניפרד. אַפ איז אַז קיי במאַס און מאַט און גייט און דאָ פון און אויף צו טאָן מאַס און מאַט און דאָ אין יונע אין מאַזע וואס יער מאלט דאָ קאַפּ יא לאך איך וועט דאָ פון טראכטן וועגן ווען מאַס און מאַט און סאַפּ ווען דעם מאַס און דעם מונע דאָ פון זיין ביז דאָ צו זיין יא דאס איז נישט דאס שאל מאַז דאָ טראכטן איך וועגן דער רייבסטע וואָרט קיי נאַס שיחו וואס שיחו גאַנג קיי מכין נאַס אַחראי מפרגעס וועגן דאָ האב וואס דאָ גאַב בישאַס פילע שאַס פילע אַ מיזעט נישט דאָ וועלט און פארמאַך דיין און מיזאַט שמע ישראל לוי לקינו באיי יכול אז אַלץ אין מלבדי איז ידר אינר שטייט אין הנפן פון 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 פני מסערות זו דרי בשטר. אבל דן, איז בשעת עוסק ממס ומטר, נטוב, איפן צריך, זה איפן צריך להיבן, נרזה את הספרה נוגעת כבר כן, אבל פרגס נמול, די ייחוד אילו, די דרג, איפן ייחוד אילו, אז נגע אותנו בשעת קרישמה. היא לא סמר לי, הסיניש לפשעת הסנישתו בהם, וזה רק כנוס שיחו, שגם כנוס הרעיים. והוראים, שהרי אף שניסקר ואיסיסקו היא הלוואי יכול, יסרר לבוא ומאי להווה יחוד, אבל גלייך כלן גדנקת בגן דייחוד אילו, ונסרר בן בן, וזה באבא סגבן בשעס הקרישמה. אז גבן היינו, אנחנו נחצים בן אל תרבה, רבי בניום קטלצקר. הגעת, גבן, הגריס החוסן, הגריס הביזנסמן, זה הגריס זה גבן לין מסחוף פון הולץ. ון עמוד אותי, ואתה יותר גמחת, אבל אתה אומר אחרי שמה, ריפורט פון הגנצה מסחוף. עושה את הפרקיף, עושה את הפרקיף, עושה את הפרקיף, עושה את הגרד, עושה הרנגה, עושה רויזה. אתה אומר, קום את זה, שחק לו טוב גשרים, שחק לו אין מלבדי. אז זה שחק לו. גם את גוונת פנים עם מתמאס ומטה, אתה שחק לו זה אין מלבדי. וזהו, אז חתיתי נפוסי, מי כעמך כישראל, גוי יחד באורץ, לא סמיינטוס. עזב ביועיסוי בבחינס אורץ, אז אפילו בשעס מיסס, עניון עם גש, עניון אילו מזה, איזה ממש דוד נוגוי איכות ולסדות השיץ בשנאיד מתגוי, הגוי, בשעשר לעסק מיליון אילום הזה. אתה עושה עם גן צמאוס? מה, שאין כבעידן, אז אפילו בשעשר מיסס עם מיליון אילום הזה, איזה ממש דוד נווה איכות אם נאורץ על הזו התחתים. ומה שניד מלונו שאין הקיים, זה כן המוזיין, אז ממיין תעשה הסינישת הזה, ולרגע כמנו כן זין תעשה הסינישת הזה, עוד סיפרן הזה לחיידן, דוס מזאת אז בזיידוס נישת הזה, הוא רק מחמס רוח שטוס. אבל זה שתי, נורדים חיטר, לרים גנר אז בי רוח שטוס, ידוס הרבה בין נראה לרים וכות רוח שטוס, ונפילה די בבזי זאת מניש, דר עניין פון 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 אבץ ומיימש וגן צצאי, ידוס הרוח שטוס, ובזי פעם לרוח שטוס מצד חינוך הזה, וזה יום בקומן מצד תנקס שנשבו. וזהו, וששתי תפארדם פוסיק ונעשי בעינייך, שתי דה פוסיק, סמכוני באשישייס, רבדוני בתפוחים, ככוי לס אבו נכי. וזה מה אם אנחנו נכנסת ישראל, עשי בעינייך, וזה דרעי משתרן כבר צודי טיינדש, כי זאת דרעי בעזי, וזה סמכוני באשישייס. ובוס, הנה, בזמן הבייס, בשעס, גבן דרעי בשעס, בי סמיקטו, שגבן גילוי לקורס, אוי, הקודש, בורכו, אימונו, פונים ופונים. אז איס גבן בשעס, מתנתיר, פונים ופונים, דיבר הבאי, מוכל, בואו, תיכויש. שדוחים לדמוס הגוף, דום פונים ופונים מהם, אז מי גבין פנימיס רציני פונדרי בשטר של ידן, ובדרך כלל מילה, דה פנימיס הרוצה פונדרי בשטר גבין אלו להווי לבדי, בלי שום מוסך מבדי. והוא עניין אהבה בתענוגים, זו מרגיש כדוס דהצת מבחינה אין אהבה, אז ליסן הגל הווי, הרפיל דו נויה מרי ויסידידוס ומסיקס וספרן אין אלוקוס,
ob der Mele will sich strömt sich auf zu der Heften wieder reden stehen. I das ist gewann jemand. Und von was ist gewann die Lelukus? Na, schein kann auch schon begolut, was mir hieß, dass ich da so noch sage, es weiß, dass du mich nicht so allein wieder schon bei Schumain, weil es ist nur für uns. I sind nicht auch viele Sabe. Samchuni Bashishis, die viele Sabe an euch wieder. Das ist ein Teil des Gnäßes Israel. Was ist viele Sabe? Also im Sifaran Elam Behester, שנחלשו חושי האבא, דה האבא בסדר, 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 בטבע, עוד ידעו לשום הצוגרי, ושנית עשו בענייני פון, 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 חוילי. אז אפילו תוסניש, בזמן את הסיכן זין, לא אמרים על מה מוסיק, מפני שאין לנו טעם וריח, ממנת, אז, אז עניון היה מה זה, איזה דה אמס דעות, איזה גשמק, וניש נלכוס. משקוסו, דה אמס, איזה סדר זין טעמו, וכתאי בבאי, פרסוך תתרזה נדרים לשתריזגות, ונתיימי החיים זוכו, ונתיי בבאי אלוקים, אבל היינו זה מתחיל לסעבר, והוא עושה לשתוק עם גילוי לוקוס הזה, יסיק את הלמוד. משקוס הוא, יא, ולוכן, אף שבייס התפילה יש לכל איכות בחינה ספונים, להשתק עם מי לדוב כבא ואיכות, ומתגרי התפילה את הבשעס, מזיצ נשור מתאמיניין, ועושיוס מועד מדוע מתאמיניין, את עושה יומקי, ומפילת די סלאבוס, ומפמח דייגן, ומתזרון יותר מתאלסון תפילון, איז יד ריינר רפילט דר דר רבאי יכול אותו, זה אין לד מלבבי. אם כל זה באיס אוסקי מס ומטון הוא בהסטר פונים, מה רבאי יכול? כן, כן, זה היה מזו פרגסן בגנדם. אפילו אני שכה ששואל עם עניונים זה מהי בחרות, זה דברים שאומרים, פרגס בגנדה אהבה, מפיל בגנדה אהבה, מי זה גבר בשעס, בשעס התפילה. אחת שזה נחל פעב, אז אקרן כדור דה אהבה. יא, פשט, זה רבי רדושה, אני רבי פעם פרקרת, פרקרת, חוי לסעבר, אז שפח דה אבר. יא, סיפת בהם בעניין, זה חוי לב, וסיפות בהם בעניין, פונה וזה באחורה. בכלל, שתי ניקי סברי זו, שתי זה חוי לס בגימטריה ממתס. ועושה ממתס, ועושה דה חוי לב, סיפת בהם דה שער הנון. זה חוי לב, זה... מוסקת שישה, סמכי נבא שישה. השישה בעד זוגן, בסדר, השישה סידוס על זה גר ביין. בעד את הזוגן, בעד את הזוגן. סידוס עושה זוג דוד נוחה, הנה חצו איגול זוג טרינו פוסי, כשנתקוס ואיך על כנסת ישראל, אז אינוסי בסיסר המדריגה. בוסי סיסר המדריגה, אינוסי, הגיעו כמשקוסו ואינייך יוינים, ודוסי דיסטקלוס, כנסת ישראל הפריג יותר. ווסף ווסף זה עינייך, עינייך דוס דריניין, פון בחינה ספונים, עוד גרעת הדריניין, גרעת פריעת הדריניין, פון עיניים, דוס דחושים המעולים שבגוף, דוס דפונים, דוס הדרוץ מפונים נוסי, ודוס דסדף תוזי, אבל יצ, עם זמן הגול, דוס דרי נוסי, דרי אס, רי אס אלוקוס, עין הנפן, פון נפון פונים ופונים, בסיסר המדריג. ודוס זה עינר, ווסף זה עושה כנמאסר ומאטנו, עינר ווסף, עולה את הגנץ התוג, זה יש בוער, יזעף בלימוד התירה, בפשוטים גשמים, was mir lernt der Rubik der ganz der Retter der Retter doch wenn der Retter wegen beginnen ja im Gaspin ja da immer so so mein da alle ja nehmen ist sieht den Rubik kach und kach und sie mir kach und kach sein den das in das schön Islam schon der die Status habe ich gesehen ist kann sein einmal wie der Bach sagt dass kann sein noch mal sein mir lernt der Rubik der Schocho nächsten der vergessen vor und ich vergesse das so groß über 10 Stunden של הקודש ברוך הוא. אז כן זיין אפילו בלימוד התירה הזה אם מלארד ניגלה אין לו מבחינה ספונים ודבקס לבה יחוד רפילט נישה דוס דנדוי אמרי וסידי לספון התירה ואום דוס רצח בין חומוס ומצוין של הקודש ברוך הוא פרבוס ידוס פני מחיצה מפסק אסעתו עם זמן הגולס לי יספחילה ספינה ספילה סעבר אספלט בהם ברינן תונאבה ונריבר עליכם בבקש שכנש ישראל סמכוני באשישויס, בוסי סמכוני באשישויס, השישה זה לך גר ביין המשומר בדגמור הזאת. השישה זה נעזר לך רגות לחפון בסיפול מטווין, ובוסי יין המשומר, יין המשומר זה דרמי חצו איגו, דוסי דריניין, פון, פון יינו של תירו, עושים יינו של תירו, פנים יש התירה, פילטמן, בנוי אמרי ויסדידיס ומסיקיס, דוס גיט יל דר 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 גשמה כספרן הדרי בשטר, נכנס יין יוצא סייד, ודוסי אבי רבן, דור דרוג שעס מלנט לבני מזתירה וחכלי לי בניים מסלבוס האבה וגם חכלי לי, דרי בזה רטין המים אופון פשס ויחי אז חכלי לי זה מלושן כולכי חטוי הם אוי מרלין לי בשעס מלנט לבני מזתירה ודוסי גר ביין המשומר ודגילו יפונדם את זין לא עושה דלובי אבל יהיה ציפרן דור דרוג וזה מלנט קצידס בני מזתירה איז הוטמן דר עניין פון
von die Geschmack in der Kuss, aber das mit Kaim und Mechazek ist aber bei Ultimate, das ist so bett, samchu ni bei Ashishis, also nimm schon während der Redonoi, am Arim, ist die Sumasikis von Pnimis Atele. Und das Better war aber Fahr der Chatzor Igul noch, der Chatzor Igul noch einmal. Lachem mbakesh, samchu ni bei Ashishis Knees Israel, ודוס ירשישיס גא ביין המשומר, זו נים שעובר מצויין, פנים מסתר, שבחינס עמקאי, מוחזק, זה בבלטימי, אם ויבוס את זין בלטימי, רק תומין, נוחתו איגול, רק תומין, שטנדיק, אלמו, לזין, יהיה בחינס קלו, ובוס מין קלו, אז זו שתי נעני פנפון, כל סונף שהיא לבה ירחום. אלמו, זו שתי נעני פנפון, פנפון קליס הנפש. וזהו, בקושס כנשת ישראל, שמחו לי באשישיס. אמזול הלפנה, זה בסזמן הגולס, אונו יזכי לסערת, סיפלת בהם דריניין פונדי המדיד, זה הריבי שהוא מסיקס מנלכוס, בטר אז דריבי שתר זו למצו, למצו, למצו גם דרגיש מק מנלכוס, שעל ידי זה יתומית עיני, אל השם, ולא ילעסי כלל בדברים תחתים, מרבי לשום את זה, נשום, בילי שום את סתום את עניינו אילום, רבי לשתאים זה הייתם פרבון מדריבי שתר, פוסטה ורוב את סתום את עניינו אילום. עידוס את דבקוש אפן סמכוני בשישס. אז על זה, הבדירוף, מי שבלו הקודש ברוך הוא, ולא סבים זה לפוסק, עשי בעיניי. וסבדיני בתפליחים. סבדיני בתפליחים. סבדיני בתפליחים, רזוק נשדו, אבל בכלל דרים אפילו תפליחים, ודוס אשתית, דוס אסגילי, לסדר, חקר תפליחים קדישים, אז המשוח, המשוח עשית בקוס מלמיילו, אנשי אבס, יתרן דגילי, איפה נחקר תפליחים קדישים. להביא דוך דרים אפילו נהיה לא משום, אז עודים שעבר דרים אפילו גילי לקוס כל המעשה. יא, עובד ריב, שתרזוק, נה, עשי הזה מי שבא הקודש ברוך הוא עשי בעינייך. עוד תדעי עיניים, עוד עושי עינייך יוינים, אז אביל אלו מול אחסס בניהם הבית, אביל שטיינין, הנפן פון רוצי, אך זך בהפן מדרי בשטר, און, ונרויזגין פון מייסר הגוף, וזיין דריניין פון כל סנף של הבא יכול, ירוק דרי בשטר עשי בעינייך. עוד מין עשי בעינייך, זה נשבו צו זיין על זה, כי אם יש את זה ובחיסזו בחינות גדי לו, ‫אז אתה, כי אבו איזה בחינה, ‫אז מזול שטיינה, ‫למור לנתנו את כולה רוצי, ‫הוא נשאום ונשאום מצוטון ‫מתניו אלום, ‫נו שטיין שטיין, ‫דיקנה ליפן פון רוצי. ‫לך זה בני המוויה, ‫אבל זה צורך ליס רק לפי שור, ‫בשעס התפילה בכנס ליס, ‫תקול לביקורת המטר. ‫או תדיקנו איפן רוצי, ‫או דרים שטר, ‫הזה בסדר, דרים שטר, ‫אותיים גשטלת נבל, ‫אז תתנו איפן רוצי, דו זין, ‫נו, בשעס התפילה. שאס ניס הכל לבקורת המלכו, הוא נרז ממשיך דריניין פוניסבינוס, אינלוי מראי מסביז ומסוקס נגר ביין ומשומר, איזיימו שטייטר אינני פון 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 רוצה. אבל אחר כך, נוח מדוונים זל זה דף זין, הניק בו ימין הרגמנה דרך ארץ, צריך לי יספחינס שוב. ועושה שוב, ירזוק דורטנר, זה בלבייטר, ובפריר צוקטר, עד עושה זיניון לילום הזה, עם מסה ומאטנר, הוא איזה... ‫הלסק, אבל זה ישיבויל, ‫דף הלנות תירה, נישטין, ‫הגנץ הטוגי ניסטו דתירה, ‫דף לרנים שוטים גשמים, ‫אין עניון עם פונאי לא מזה. ‫ומסדף זה עניין פון שוב, ‫והוא תכלי סברי, ‫אז לא זה תכלי סברי, ‫אבל דרי ושתרו בשב, דרי ושתרוויל, ‫אז עוד זה דירו להסבור יחבו, ‫בתחתן עם דווקא. ‫כי בשביל הרוצה, ‫מבחינת חכלי לי עיניים, ‫זאת זין רוצה יונה שוב, ‫חכלי לי עיניים, ‫אז שתי תקשתי עניינים פון פון רוצה, ‫זכוון הרויסגין פון מייסר הגוף, ‫פון יוני אילום, ‫מוזך באפן מדרי בשטר, ‫להיו צורך לי, ‫סירידס לאסלאב שהוא שונא שום אלה מטוס, ‫דוח הירידה, דתקה ירידה, ‫או בדירידה צולים, ‫הצולים הצווק, ‫אז הצווק ידרי עניין פון דירו בתחתנים. ‫סתם רוצה יונה שוב, ‫כי למי לא ידוח הרוצה יסר. שום איזה שטיין למעלו, איזה פרשטיית מן, אז דורט מפרשטיית מן ומפילט מן אלכוס, עסך מרפי ובידו, הוא מלמד לדרוצי, זה עסך אחר, הוא מלוכים, זה שטיין, זה שריים קודש, הוא ברוך, ואין זה תכלס אביד. יש כל זאת אומרת, פוסק לספר על עצמי שצריך, הוא תכלס אביד, אני ניסה בתו לשבוך לי, זה להתבור לי בתחתן, אם הוא בא לדרם למעזור, זה אין פגוס את זה. אלא צורך לי, סוס דרי בשטר זאת, תעשי בעינייך ממרד, So nicht ein ständig in der Neifen, ständig in der Neifen von Rotze, er hat zurück ließ, Pchinas Rotze beschub. Wie steht in Sephir Zire, im Rotz Liebcho, schaß es voran der Ringen von Rotze, darf sein doch noch Schub Leichot. Schub Leichot, also er darf sein, was mein Schub Leichot, darf sein der Ringen von Schub, und das ist Tag, das ist der Kavone von Leichot, von der Rebester, das ist aber kann ich buchen, ließ Lisbon, die wir tachten. Nein, nur, כשמסייר רבה ויריר ורוצה להידבות בה ביכול, ושאס, מסייר וצבר בהם דרינן פון רוצה, ידרגע שפון רוצה יפה רויזית מייסר הגור, דף זין בהם דרשוב לאכול, ודף נסבין זין, עד תרליס המחובן פון דריבשטר, דף זין ליש להידיר בתחתנים, דף כזין זין דו, הנה למה זה הגש מי, אופ צוטון מתעניין או אילו, ונינבל את ממשך זין אלוקוס, להמשך אלוקוס בזה או אילו.
דווקא על ידי לימוד התורה בעניינים גשמיים, דווקא דורדור רוס מלאן ציד יותר ניגלה דתורה, ביסי והתר, בדינמומני, סומאי חצדוקיה, בגמילס חסודם, תפילו בכוונו, לא עושה דדיסה בקודש ברוך הוא לא עושה דיר בתחתינו. על דרך זה יהיה עיקר הווידה ולא יבחינה שרוצה בלבד. ודוסי גבן דרכי פני ארן, וקרובו סום לפני הווי, ויומוסו, רוצה יונה שוב, תריב שרוצה קנה, עשי בעינייך ממני, סתה זה רוצה, גלש דף זין, דעינייך בפנימי זה כבון אזך, זו בהפנה רויס בנו, ונניף נשתי עינייך ונרוצה, נשתוס לכבון. וזהו, עשי בעינייך, שללי יסעקו אלו בחינה שרוצה בלבד, ועושה דף זין דרעיני נפנשו, וזהו מנגדי, ועושה לו מנגדי, כמבור פרשע סך, ימין אסרוף ימין לי ממה אלוי, ועשרוף ימין לי ממה אלוי, לא היא מיתוס אף זוגה אצילס, וזוי דחבוב ספירס, וסיידר אין ריסקולו פון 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 ווב, חסד עם חסד, לפרן חסד של חסד, גור של חסד, כל המסביר עשו אימא, היא דוסי למד ווב, ודסרופים, איזה דסרופים, שטרבן זך אף צור אין לי ממה, ומה לא, יפרים זה ידרב עם נקסט ווח, מה אם אני קדשתי, ויעזי שרופים, רואים לי ממה לא יאיך אנחנו נראים בשטר, ויעזי כאילו זה. מצד דרבייצד, מצד זה ירא רוצה יונשוק, אז זה נכלל ורשטיין ונאיפן כמו רוצה יונשוק, ואון זה דרזיביון נכלל ורני נלקוס, היסו מוקם שרוצה מי שלא אדם שם נמצא, איז דרוצן זה ירא, איז אף צור, הרויסגן הוא נכלל ורן הכר פון לוי, ואון לוי דסו מידס דאצילס, מידס נראים בשטר, ונראים בשטר דרוצן פון לוי, איז אף נמשל ורנדף כנאי למה זה הגשם. ובסדרין יפני, בדיומה של ישלח ינקי בינן, בנאזה ידוס, בנאזה ידוס, ידוס, לא ילו תאי וברו, אלא שבס יצור, דף זין דרין ינטו ידוס, רוצו מנשוף, דף זין רוצו מתשוף. זמן הבא אצלו ינדן יחירוצה? אה? זמן הבא אצלו ינגוון ואין? איזה שוב? איך גוון ינגוון שוב? אבל הנה, פרוצו נשוב, בגוון המסך הרך רייב. נסבות בסובס... דוסו, זאת פיר, זמן הבא, זמן הבא, סיגוון דרוצה, יגוון בכלל, יגוון גילו ילוקוס, יגוון אלה רבי, יגוון גילו ילוקוס, אפילו דויני, לא מה זה הגשמי, אפילו עניונים גשמיים, בשעס מאוד איזה, מאוד איזה גוון עניונים גשמיים, עוד מעט גפיל גילו ילוקוס. יש גוון ברוצה, אם יש גוון, אם יש גוון עזה, עשות בפלטר שהוא, ואום דויני, לא מה זה הגשמי, אני גוון ילוקוס. דווקא בזמן הגולס, הוא ספלטר גילו ילוקוס, כן, אמור זה אין דויני, אנחנו רוצה, עוד נשוב, ינסח האחר, עטיפר איפן. בשעס פרן גילוי לוקוס דוינברד, זאת גילוי לוקוס. בשעס עם אשתו ספרד גילוי לוקוס, זה יודע, אם תנאי זה הייתי דוסי החיסון. להגיד הרגיסה, כן דוס הרוי שרוף, דרים יפנו רוצו לנשור. כמו זוכי לזה, אפיל דרים יפנו חי לזה, וספרד בהם מן העבד. יש שתי דוויתר עם פוסק שהם יריבוני, ועושה שהם יריבוני, עשי בעינייך ממני, הדרים יפנו עיניי, דרים יפנו רוצה, דף זין ממני, עשי בעינייך ממני, שהם יריבוני, ועושה הם יריבוני, יריבוני זה שלוש נגדולו. ושקוסו והסגדלתי, ונסבדות נדרתגו, והסגדלתי, אז נסרהבתי, בסורינן פון רע, בסורינן פון גדולה. אבל בוסידו, זה זה, בוסמאים בוסידו די גדולה. זאת דרך בעזה, אם באנת נמצא דרעינן פון רוצה, רוצה ענב נמשך, דורדרו, וזה מסבין, מסבין, אז בגדולה סבאי, משעס, אין מסעי משעס התפילה. איך שלגדולו סי אין חייקר, לגדולו סי, פון דרעי בשתי רביף, ומסבין אביף, ומפרשתי דרעינן פון גדולה פון דרעי בשתי אביף, וסי מבורים ספורים, אידוסי נישת גדולו עצמס פון דרעי בשתי, ודוסוס מפרשתי בגדולה פון דרעי בשתי, אידוסי מצד הרוף, וסמזה דריבי רבוביס נברויים, ונעלה נברויים זה נישתי כסמוקי, מעטו למעלה כולם, נסי וכולם מן, אידוסי די גדולה, אידוסי מרנית והאור בעלמה, או בגדולו סי, עצמס פון דרעי בשתי, בעצמו סי, אידוסי אין חכת, וזה אינגנץ, ומכן לשעה, לישמח השור, תפיסו בכלל. ובמילה כולה כמי כלי חושי, ואלץ ממש, עין ואפס ממש הזה, וביטלו תנאי מהור, לגבי עצם, פונזיב השמש. ביסייזין גוף ועצם כדור השמש, והוא על המון נכסידס. ובשעס ומסבינים בלי, אין עתדי, הסבינים ופשטיקוס גורט, אין המסבינים נדם. יזדרי ונתר מסיר וכן מסיר זין, אז ירצה ויחפויץ להסקל על המטו, הרויס גן פון, מייסר הגוף, ומפון זין אלו מה זה הגש לי, ואתה סזמר לי, זיו ונאור אלו בעלמה, ולילי יש למטו, פבוס מצד, מצד שהם יריבוני, ושעס ידן זה ננמאסי גדול עשה שם, ונרז מעסיק הזרז למטו, נרז רוחק מהיו פני הבית מגדולו זה יסבורך. וילר זה הרויס גינג פון הגוף, מייסר הגוף, דרוצי נמת מצד שהם ירבוני, מצד ריניה פון גדולו זה מפיל גדולו זה יסבורך. אך בצייני יסבורך, דווקא ליס לידירו בתחתנים.
פרווס, כי במוס מוקים גדולו עושה, ישן אותו מיצן בסונוסי. זה גדולה פן דרי בשטר, ואיזה זה גדולה פן דרי בשטר? אם זה גדולה פן דרי בשטר דוס ודרי בשטר עינים שלך, מהה ומחה איזנה לאילו מייסוני ורואים, אידוס בדרי בשטר דוס נישכן גדולה, די גדולה, ורפנים של דוס את מיצן בסונוסי, די גדולה וסונים שלך לאת מהה וזיין, ריבי רבו ויסמלוכים ואילו מייסון ואילו בחינס, אידוס זמרן, אידוס ורפנים של דוח הצמצום נפלוות, דוח אין בסונוסי. אי במילא דווקא דרי בשטר וילדרין את דרי בוטר, את דרי בשטר עוד זכם צמצים גמיין בכדי הזונים שעובר גילוי לקוס דוינפלד. מה שאין מבחינס רוצה לבד, אם השתיתי נרות, תנו איפה נרוצה. או נשוב, אידו שבחינס הריבוני, בחינס גוג, גוי גוי וגבלוס, לאיסלוס למיילו, וזה יהיה פחרוצה ודרי בשטר, מבלי שיהיה בחינס אדירה בתחתנים, הניקרו אנבסנוסי. ושקוסו בשירו להווי מבחינס רוצוי, שירו שיר בכלל לדוסדריניין, הרבה זאת תלמוד, ומישנה פונשבס, כל בעלי השיר יויצים בשיר, אז דריניין פון שיר, דוסדריניין פון יצים, מגיד רק אינם, דוסדריניין פון נותנו ופון רוצוי. אז שיר השירו להווי ודוסדריניין פון מבחינס רוצוי, פבוס, בוס, פרן נמצר דרוצוי, כי גוי גו, בשעס רפיל, דגדול עש השם, ונרמנט, אז גדול עש השם יזבו, דווקא בליין, דווקא למעלה, נשדות, דופית מנש גדול עש השם. בלת את הרבה מבייר זין, אבל זה נקוד לפה אני גם צמאי מהפבוס את הסתקי הזה. פבוס, פבוס, גיר ותחתנים, עידו, זה הדף זין דווקא שוב. והוא בחינה אז אותדית נועה פון, פון, פון רוצי, עידו, זה להביא לפון הלווים. שתי פרובד עלי דיו, הלווים מגוון לישאלויס מעל מדיסגליה, דעל מדיסקסיה, דריניאן פון לווים מגוון דריניאן פון שיר לדרב בבלזוגן, דריניאן פון תנועה פון רוצי, רוסי זה ירווי דה, אף הרויס גן פון אלמה דיסגליה פון אילומה זה הגשמי, ונזרצו גן צו דה אלמה דיסקסיה, ונפיל תס דה גנצה מציס פון אלה נבואים, זמר ניק בדה חייס אלקי. בוס אלמה דיסגליה דוס איז אטו, ומאר מצבוי ואימר זה מזה דו דגיל מפון נבואים, מה שאין כן אלמה דיסקסיה, ואתום גרו ולא שן הוא, ודוס לא שן נלם. אני כלו הוא, פבוסי דוס הוא, מבחינס אטו הוא הווי לבדכו. אז הנה הווי, מסיס לבדכו, הווי שתית בהשבוע אחס, אם מבחינס הוא, אונן מבחינס אטו, ושאז בלווים, דרהרן, או דרדר בשתית, אם נעליף מפון רוצה, דרהרטוס, מי לביל איזה חרויס גים, פונה מייסר פון, אמדיס קאסה, און, זה, גיין אין אמדיס קאסה, אמדיס גל גיין אין אמדיס קאסה, און בהפנו זכם את הווי לבדכו. ונעזי דתנו יפון ללווים יגבמר לפירוצוי, לכן הוא יעביד את הלווים לשוירר, דוסדירים פון שירר, כל בילה השיר, יצים בשיר. או בדוס נשתח לסמכון, הלווים היו כפופים לקוינים. קוינים, קוינים איש החסד, וקוין יגבן, דוכל כל עשה קורבון, נסתק את ריניין פון הלואה, או בדוך קורבון, יש איזה מינים של גבוהון, ריניין פון נחס רוח לפון הריח נחייר, נחס רוח לפון הריח, ונחס דריניין פון ירידה למטה, דריניין פון המסוכים, ועוד דווקא נסוכים ברינן פון המשוכה למטו, איז לווים היו כפופים לקיינים ברינן פון שוב, ושקוסו ואילובו הולכו ואישו סוכו, זה דו זה הנרוצה כמו ללווים, בכדי אומם שמחה ברינן פון שוב פון קיינים. כי העיקר הוא המשוכה, שאחר כך, כבודו סופכים עשו. הנה, הוא נעיר זאת דרבה, גם ניגון הלווים היו במחין הסרוצוי בשוב, אם ידר ניגון לפרן תנועס פון רוצה, אם דרנוח לפרן תנועס פון שוב, תסתם להיר פון שוב. ולכן הבאים מפייס אמרם, זאת גדעת זין, האנטיקה גבוריס בחסודים, מבורי עד עסק בבטו יסמון כפון קוירח, פייחות גאות גאות מן, אז זה גבוריס זה ננחם, רוצה רון השוב. כי בחינס השוב, זהו המיצס גדולוס איסבורך, וכמיימר והנובה היא גדוי לו מכולם, דווקא דוס למול, כמשאפה מייצה גדולוס, אתו מייצה וסונוסי. סוביס דו, דרבו מבאי גבן, אז זה דו זין הרוצה, הוא נשוב. הרוצה עלי נזניש גדוב, הם אסתקה דרוצי נמצר מצער דרוף וספיפילט דנוי אמרי ביסדידיס ובסיקיס ונפונרי בשטר ונתגוד וגדולוסי של השם וגוי גו, הם ירבוני, אבל זה נשגי נוג דרדרי בשטר ויל, אז זה אין לך דרים ינפון פון שוב, דרים ינפון עם רץ לב חשוב לאחוד ואום במוקן גדולוסי שם אותו מיצם בסנוסי זאת דרי בעזי, בוסי דוס דרו, בוסי דדס בוי דרף, הבוס תקה הבוס תקה דו שוב איזמר בדרות ומצמו זין דרים ינפון שלו. דוסו בנקוד את זה, בנקוד את ידמיינו, זה זהיר חושב. די דשו כן,
זוג דרבה של נמר, רום על כל גי מווי, ולמוך זוג נמר, מי כאווה אלוקינו המשפיל, המקביל ליריס, המשפיל ליריס בשמיים ואורץ. בוס מיתוס, רום על כל גי מווי. רואים זוג, אז הרדרים שתרם מרום ומנוסו. פירוש שהאקום דגויים מנסים גם כן ניסויים. דגויים, ואיסם דופי חדרים שתרות בשעתם הלו אילו מסו. ומוד זה זוגן אז דרים שתרם מרום ומנוסו פונפונה לאילו מסו. ומפני רויביס נסו סום אויסוי, דקורל ללכד אלוקאיה, הגבו למיילו, זה רוף נמדרים שתר אז ללכד אלוקאיה, הם ממעתי ממשוך הסלקוס ובזו אילו. גויים, זה רעסוגים, ללכוס, זה כן אני שמר מהפרשתיין ומעסיק זין, החרף ומכין הסמימה לכולם. עכשיו כי זה בייס מדרים שתרות בשף נא לאילו מייס, אבל זה זאת, מדרים בשתרות, משתל שלוס אילו מייס, איז אין הניף נכונים לבול. ומדרים בשתרים, דרים ודרים בשתרים, זה זה היך, ואו נר זה זה דאילו הראשונו, ונארץ ורתנים שכפינה. איז פס נשכב יוחד בדרים בשתרות, זה זה מרום ומנות, הדרים בשתרות זו לרוב קומן, ומשגיע זין בהשגוח הפרוטיס, אף ידר ניברו ניברו, פני לו מה זה הגשמי. ומדרי בשטרי משטרן, ועושה דרי בשטרן, כתוב עושה רמב״ם, לרמב״ם מדרס מבאר, אין נכס הבית הזורר, ועושה גמל את קורס ונדר אינש, וגזוק תזזי, וידר ניברו, אידך פרני, וכעסו מלמטו, שאין למאז מלמה אלו, מה כבאים עלו יגדל, ודוסי לגדוס גובר, נגובר שם עוד עשי, שטע שלו ספני לבעלו, ומדרי בשטר, אידו חזי, ואילו הרישינו, ובדרך כלל מלף, הדרי בשטר פסנישט, אף הרוק נידרן ומשגיע זין העניון עם פול נפוני למה זה הגשמי, הדרי בשטר בשבן בכיחובים ומזוליס, ונוזם הבאי יסי אורץ בדי הכיחובים ומזוליס, ומצפס פורם נישטר, אז ניש משגיע חפרץ, ובדובר דגמר הזאת, ובדובר הזה ניסמס, אין השלוש של בילו מראש, אבל גסוף דרי בשטר הזה מרו מנוסו, זו לקוקלי נידן, זה היה בסדח, וסיטוץ אחדוי נידן, למה זה הגשמי, ושפס ניש פורם. זה הם רואים ומנוסו מנסה דרי בשטר, und sie sagen, als Roma kolgei mavai, und der Rieber, der Rieber ist Nassusum, wo das ist dies Nassus, wo sie im Massen mehr mit ihm im Malekulamin, sagen sie, kolle lekade lekai, es ist pass vor ihm nicht zu kommen, aber aufkommen, und gar auch kommen, doi in der Lomaza agashmi, nur ist das Segen, mit Ruben Nusse, Agba lemailo, und er ממעט עם המשוך הסלקוס בזוהילון, ואום זה זוגן, כי אמרים שזהו, השפול לא יצאי להשגיח למטה, פדרים אשתר פסטוס ניש, פוסות רצפון עניון יאילו, מה זה הגשמי? משגיע, אז אני נציל, סינרוך ניס, פס פרם, ומדעות נותר בשף בשבוד מזוליס, וזה איזן, זה אירוזו בבאי, סעוד בידי הכפול מזוליס. אבל באמס, סינישת הזה. מי כאווה אליקנו, המקביל לשובס, יויסר מן הרואים ומושאים מחשבים, וסמיר זוגן, מיר זוגן, אז דרי בשביל דרבת בעל זוגן, כי הם סוירים, ועושה זה ירתו יש, שהאיסר בוסמנו יסבורך, יד דרך אילו ואולו, בוס אילו ואולו, שיש ויש ריבו, ישתר שלו יש אילו ואולו כל כך, תק, דרי בשביל זה זה ירום מנוסה, עובר מהניתו ומה, כנס ממה לכולם. ובדרך ממלך, רוח מדעצילס, יזדאי לו, ושאינו, דוס דרי בשביל, על פי הסגוסו, ומתמדות נפרן ריבו ירבו בסשטר של סילו ואולול עד שניסה ואוי לו מה שופר, אילו מה זה הגשמי. ולוחי דריבר טיינן זה הוא השפולה לאילו וסיבה ראשינו להשפיל לסעצמי כל כך למטו. סילו צפס נשפרם, ארז הזה אם רואו מנוסה, אז אי ביטיפו מים מקיאנוס, יפרן על ארץ, אין טיפו מדעלתי מספרן ים מקיאנוס, סוף כל סוף, וים מקיאנס זמור כפון הזה איפים על זה איפים טיפויס. ועל כן סויברים שאינו משגיח למטו, נורוזה בבית זאת ועל כחובים הזאת. אבל באמס, דרמס יספון פוקר, שהוא יסבורך, ידוח אינגנץ נכר למיילו מיילו, מבחין הזו דאילו ועולול אילו ועולול שייך שזו אומר ניפים מעל כולמים. או בהו יסבורך את הספחין הסיב כולמים, סיב כולמים, ידוח פרם, עשי הגשמיס, חוך מדעציס ועשי הגשמיס, ויעץ לסבוע חוך מילו ועשי הגשמיס, שניים שובים דוס ארץ נשתי בסבוקים בשבוע אפס. ובדרך מאלה, אם כן, כמו שמשגיח בחוך מאלוה, ודוס טוטוב כן שינו עינית, וכן ריבו עינית, ודרי בשטר ונוסבות במציז לגבי יר, כך ממש משגיח בעשייה גשמי, סבוכו מייסר אודום, הילוכוי ושיבטוי וקומוי וכל צרוכו. ונשכן יריד החזשון ודרי בשטר, עד הרב, דווקא מצדרו בסרזזים ירוב ונוסה, איך הרפו לי לבואו. ודוסיס, וזהו הנובו, וסמזוק את הנובו גדי זרנו לא מכולם. מורקם שאת עומדת בגלוסי, דוסוס מבינוס, גלוסי של הקודש ברוך הוא, היא דוסיס מרנית והנובו ומצימצו.
כי לא יש מכולם בינו כי גוי גו דוס נדוק גוי גו שרינו מוס פרא שתי שתי דורט גוי צוויי מול גו פרא דרינין בחינס גיי גדול אין מול גיי ודוס דגדול וספיר פון בחינס מעל קולאמי אבל דרינו שדרם סיזר איז גוי גו דיס גוי גו סיינו איז אין גאנץ נחה פון אלע בחינו איז פון גאד דוס איז אין מיצד קינס מעל קולאמי דוס מוס זוק דא משפיל ליריס בשמיים בארץ דוס דנקודה פון דהפרש טבישן דנון פון גויים וזוג נבואו מלכוגוי עם הבאי, וזמרו מנוסה עובר ענני פנשוני ובאולו, ונדריבר פסטפרם להשתף משגיע זה עניין ידוי נלמד הגשמי, עובר מיר וייסן, אז דריב שתירז הזה מרו מנוסה עם גץ נחר פומחיר סמר קולונים, ונדריבר פונקט הזה ומשגיח למעלה, כן המשגיח זה למטה. ונדוס איזה איך דר עניין תמרות סוגי שהוא זאת אלה. ומזה נעסק לי גם כן בדרך העבידה. דלא בוסטיין, בוסו דה חיסון, הדוסי זה נישגוץ זין שתי ננליף מפול רוצה נשוב. שאם העבי דה רק מכין עש רוצה לבד, היית שתי ננליף מפול רוצה. הרפיל תסדו, איזה נניש נונצו דרעי בסטרפיל ובנזח בהפן מתעצמוסי של הקדש ברוך הוא. להזכר ללמיילו, בדוסו שתי תנפוסק זהו שהם יריבוני, בוסטיין יותר, בוס זוקטר, שגדולו זה יסבור איך למיילו. הרטיינת, אז דו למטו, כנר זה חניש זין נונט מדרי בשטר וי סעיז למיילו, הוא במילא וילר הרויס גין פונגו, מייסר הגו, הוא זה בהפן מדרי בשטר, מדרי בשטר יש למיילו. אידוס בדקיס, דדקיס, אידוס בטוגנס, דטיינה פונגויים, וזה איטיינה, אז דוד, כביוכל נשתודה שלו מדרי בשטר. איבוס בגדולה, בוסר פשטי רוויל, זה בהפן מדרי בשטר, ובוס פר הבחינה, ממה לקולמי. אין זה רק מצד בחינה, אז ממה לקולמי. וישתה של עושי לבולו ומרגרת וגדרין ינפון רום הרוגים הווי, מבחינה זו שייך לא ימר כך, שגדולו עושה מסגל הנמיילו יסר, ונסיתה כזה, ינציל לספרם גיל הילוקוס, ונדוי נשתו גיל הילוקוס, ובמי לביל הרזך הרויס גינפון המייסר הגוף, וזך בהיך מגדרים בשתבי הזה למיילו, או בדקס בדקס, נושא הזה בדטיין ופונגויים. אבל באמס, ומיר וייסן, מבחינה סויצים קולאמים, מדוח מיילו ומטו שובים, ידוחה לבית שובים בהשבור האחס, ולגבי דרי בשטר, לגילוי לקוסס לספרן לנצילס, און דהלם בהסטר ספרן דו אינוורט, ידוח בזר בזר בהשבור האחס. ובדרך מילו, חין יקרא וידה דף זין דווקא מבחינס שוב, בלימוד התירה בעניונים גשמיים, וצדוקו ומילס חסודים בפי הממש, דו סדרים ינפון שוב, ודק דוחנו שוב, ידוס ווייסמן, די אמס הגדול לפון דרי בשטר, אז הם אמרו ממנוסו ולא תביא בחינה פעם למעלה לכולם. דוסס ודוסס וזהו מיימר הקודש בוח ולכנסת ישראל. זאת דרים אשתר, אסוני זין, עשי בעינייך ממני, שלאיתי רק בחינה שרוצה לבן. אז מי שאתה אם ינרי פנפון רוצה, היא רוצה, זה ירגות, או ברוצה עלינו אנושוב, היא דוסס ממאית עם גדולוסי של הקודש בוח הוא. לא זאת, כי ביוחד בדרי בשטר, איז בגפין צריך נורא למעלה, ניש למטו, רק עשי בעינייך מנגדי, זאת נשתאים עינני כנפון רוצה עליהם, נורתיע וידוסו ידבור עם תחתנים, להמשיך לקוס למטו. עד אבי דדב זין דווקא להמשיך לקוס למטו, איי, מזאת נשגיל לי לקוס, ורדבר זאת כאן מדב זין נגיל לי לקוס, דרי בשטר גבול דירו בתחתנים, ודווקא מלשס מיזמשים, אותו די כבר נדיר בתחתנים, איז ממשיך אותו די בחינה עם אלוקוס, בוס לגבי אם, תרמיילו, מדמטו, אצילס, מתעשי את משהו אחר. ודוסי, תהיה, ודוסו, ודבור עם תחתנים, נמשיך אלוקוס למטו, בוס אמרו לי אלוקוס, תהיו כולנו. ודוסי, ודוסי, שתי תנפוסי, כבר איש איך תשוקוסי, משומש ישראל, שתי נינני פנפון רוצה, אף הרויס גנפון מייסר הגוף, ונזר בהפטן מית אישר ביום ותקרי אישי, דרי בשטר כביוכו, איזל אישך תשוקוסך, או ברף הפכים, והוא אים של בוח, דרוצת ונראי בשטר, עוזר דיר תחתנים, אים של בוח, אז אף זו צוריקו מנינני פנפון שוב, לס להסבור דיר בתחתנים. ודוס זה איך בוס מזוג כן נתוג, בוא אמור נתוג זאת נין קדיש, איסגד על ואיסקדש, אדרין נפון זאת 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 זכר, זכר השמי רב הוזי דגדולו, זכר בין גדולוסי של הקדוש ברוך הוא, ואול מודיבות לבוס לדף כדו אין דבר בגדול, גדולוסי וקדושוסי של הקדוש ברוך הוא, ונתנים של דף כדו ואול מודיב הכי רוסי, גם מלכוסי, דף כדו אין אילו מאזי הגשתי. שלפי שהוא יסבורך, קודש ומוגו, זכר ויסקדש מכל האילו מייס, על כן ישייך בשס בזוק תזרז, אינן ערך, מוזר זין דף כדמיילו. ושאס מזוג את הדרעים שלי, קודש ומודל, פונה לו אילו מיס בשבוע אחס,
ידרי בין נשתוקן, נשתוקן כמניע, כרקנים שרבר, יום שרגיל אילו כוסי, ואילו מה זה הגש מפונקט הזה בירתנים שרפינים שרבר למעלה. משקוסו ממוקים אחר בפירש, וסמזות המלך, הגודל והקודש, והוא בשומיים ובאורץ. ווס מיידוס. המלך הגודל, בדרסי לגדולוסי של הקודש בוחו, לגדולוסי תקר העצמיס, אין חקר. אבל די גדולו מכן איז מסיק זין, די גדולו בוס מיר כן אין יום מסיק זין, איז מענית מבחינה פה במעלה כולנו, בוס מכנס המלך הגודל. המלך הגודל היה מכנס במעלה כולנו. בישס מזוק הקודש, בוס דוס קודש, קודש מלא שמוב לו, בודוס גי תפסים כולם, הקודש, ניצב כנס קודש, לא חיין דריבר הוא בשומיים ובאורץ בשבוע אחס, ומי לאדם, אז זה משום מביל, שתי מנהלים פרנפון רוצה, בואו זיפית בין למיילו, איזה נוי מראים יסדינס ומסיקיס, או בדרוץ מודרים יש איזה דווקא באומבוד עם רוחירוסה, אז עוזן דירה להסבור בתחתנים, הוא דווקא דוס בבייס, באמס יגדו לפונדרים יש תרס כמה יסבורך, איז למיילך החוך מלהציל עצמית, ויתעשי יהיה בהשפור אחס. שתונוך שתי דעות מלווית רינו פוסיק, סאוריך כאידי כאידי ראיזם שגור שהוא מהר רגיל. זאת רבה, פירש, אוקיי. קוימה, נשום מהעיד, כן זכתיינה, קוץ, אתה כזה, השיינה פשעת, השיינה זר, או בלכו איך לתוכן הדרך הזה, להסיק באבין ובדבורים תחתינים. הרים שתרפים, ניסה, והקודש בור ומיש להסבור, דירו תחתינים, אמזו, שתיים דוינינו, מה זה הגש, מזורו, מצוטו מדינון יועילו, הלו יחס בשולים, בעמיק, מחשב, ובדבורים תחתינים, ישוער בלוי שום דווי כסוקדוש הכלל. בוא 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 זה דרינן פון רוצה יבוא מוביל זה חרפיל דנאי מראי ויסי די מוסיק את משעת התפילה הוא מזוק לבשעת לאחר התפילה שתי תרנן נאי פון חיל הסעבה נשתוק עם גילי לוקוס לי אחר זמן בזמן הגולס איזה יבא את אום צוטום את עניינו אינו כן זה יחס ושולם אז זה ספרה לנו אתה עושה לזה לא יגן זה פרגס מדברים דרי בשתר אז זה בין מגוש שם דרם את עניינו אינו זוק דרבה אז זה אומר בסדה המשך הפוסק סאורי כעיד ראיזים שיירס, אבוסי דה סיירס, המיישה שקוב את גרטה נונה מיינר, הסיירס, היא דה סנור המשוכר פון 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 מייסר מייכים, ולא יעץ מיס הגוף, הוא נראי ולכן ניסה בזר שבסיירס, הרי איזים ישנים כלחיצנים, היא דרוד עזוק דה רבה, מיתלה דה חצו איגול שנל וכך, ודוסי דה, מסיירס האיזים, מפרני איזים כלחיצנים, הוא נזר בזרח, דו, ורזוק דריניאן פון סיירס, כשעסק בדבורים תחתנים, אידוך נויפל מבחינה ספונים, אבל בזאת הסיפרה דריניאן פון פונים מאוחר. בחינה ספונים אידוש לפנים ישרות סמכות דרי בשטרון, אוחר, אידוש איסה ואוכי איש סויר ואותון גאים מן המיינר, אידוש דם שוחס, קיצן יש דוח סיירס, ונראית איסק זן בורים תחתנים, דרי ממבאי דו דרדיין פון כנסת ישראל. איסק בדבורים תחתנים, נויפל מבחינה ספונים, מבחינה סחריים, שמשום נמשך הסיירס והמו ישראלס, ונסיכן זי בהם, או את פרגסן דגן, דצווק, זיין דו למטו, דרינן פון שוב, ונת מיינן אז דאיקר איז דיססקוס, כמשחק מוס בעניון יו אילו, וניקרו מייסר מייכים, ופרגס לבטר דת כבון יפון דירו, לסבור תחתינים, ולא ניססק בו, את זרדטון נורבית עניונים פון תחתינים, ומבחינס כאידר ואיזית, מה שאין כמבחינס פונים, דוח אימוקים וסייס, כאילו כנא, איז ואם כן, איך אומר עשי בעינייך, שלא ידעי איזכון הסרוצי כי מבחין אז שוב, אסטון איזן ירין ינפון רוצה יונה שוב, ממוזה יונה שוב, והבין וביניון מתחתנים, על מזה כן זין, יוכל לי, איסנים שהופכים לסייך, כאידר ואיזים, מונסי כנזן, זאת פרגס מזרן בעיקר, מונסי כנזן ירין ינפון המשל ימי כסף יצייני, ביועשים כפי הקוצר לך. ואם יש התאילו המיצויס, אין לו חינה מתאילו המיצויס, הם אדרה בתכליס בחינה ספונים, בשעס, אני סעס מגיון יועילו, מה זה עניון עם פון, זה עניון עם פון, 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 אף צור מח מפון עירה, פון, פון, לפל, פון, אבימה, מח מפיון, עוד הרציציס, פון צמר הגשמי, ידוס המיטיס בחינה ספונים, כמי שקוסו בעיר בלך הנסעת הלון, דיבר דבר כמן שנסלב שהוא בעניון עם גשמי, אשר עניון עם גשמי אלו מבחינה סחריים, ועוד הסימנית וחיצי ניסה רוצן, אם כן יוכל לי, סנים שחך הגשמי סעניונים, מתפרגסן בגנדק תכליס הכבון לפון ושוב, ‫לענים שעובר לו עניינים גשמיים, ‫ונדזר בזר מגירת וגדרין ‫ינפונים אל התירה ופשוטים גשמיים, ‫און פנים מסתירה, ‫כן זין דרין ינפון לא עמדו תירה, ‫ונשוך רון ניסים לתירה. ‫על דרך זה דבר ירזוק, ‫לכן אומרו אותה כאוהים, ‫הרי נראה תירה,
אפילו יותר לא אין לו, ידוסי דטיינר, דוסי נחצו איגו דרבי מבית, דטיינר, פול נשום יש ישראל, יגעזי, יגעזי, יגעזי דוד, יגעזי דוד, יגעזי דוד אינשורנס, אבל שעס מנסדה, דו זיין, אז שוב, דווקא, נוח דרוץ דו זיין שוב, אלא שוב, אל ניסה סגמיון על אילום, כן, זה פרגס מנדרי, ושתהו עוננים של ועניים של בשרי. אז דרוב זוקטר, של גול שהוא מעל הגילות, יגעזי גול שהוא מעל הגילות, גול, גלי שתרגום קרחס, גלי שתם. גול שהוא מרגיל, גול שהוא היסטוס, הדרי משטר בשעס העיד, טוב, אז דרי משטר זוג צור, הרגית אף צוכן. המשעס העיד טוט ויד ובוס אל דאפטון, דריניאן פון רוץ איתה כמשעס התפילון, דרנוך דרשו ועם רוץ ליו חשוב לאכול, אף זין דוי נלומה זה הגש, ממם שר זה הנגש מישראל, ורוצינו של הקודש ברוך הוא, הסגד על מסקד השמי רב, וברום דימור חירוסי, זול אני שמי רב, מפונות די סיירס, ועומדי סיירס איז גולשו, תקי כאידר ראיזם, ספרה לנסיון סמוג כאידר ראיזם, אבל יש גולשו. גולשו זה קרח, אז דרי משטר כביוכל שרתו פעל לסיירס, אז לא ניש זיין דריניאן, פון, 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 יניקס החיצן. זה מגן הפורשור יסבייטר. עד רבי, היינו שעד רבי, על ידי עסק, התאירו והמצווה, יסדו דרוב, אז העיד זולזך. טרפנו, אז דוס עושה, בסרטות מדיניון האלו, בכדי הפצוטון, רציני של הקודש ברוך הוא, ולא סגיבו להתירו מצווי, כמצו, כנס פונים, ולוחי אף שנסלב שהוא בדבורים בניונים גשמיים, ביבדו ברזרז מקיים, ברוץ נואלים, יש בקוי חמלית פויז, ולהעביר המויס רמייטים כשיוסם ליבו לזה, עדיין ננניף עם פונגול של דרינן פונקרחס, דרים שתרת הערוק נמן על הסיידס. בוסד עוד דרינן עם הר הגילות, ודנים של מר הגילות. תראו, את הסניסוס של פרוי לילון, זה הנעל תזרח, בוס מודגטון, בהפסק ובמחיץ המפסקת, צבישן קליפס מקדושה. פירו שזה נייסה כבר, במיינקי ולובו, ששומו גיל עוד, צוגל אילו, אז בוס דברים נהר הגיל, ובסגבן נהר הגיל עוד, ועושה מחיץ המפסקת, צבישן קדושו, מתמיד סתרה אחרי, כדחסי בילה גל הזה עם ניסוסי, שלהזכרו הקליפס להקדושה כשישרוי הגל הזה. ודוסה במחיץ המפסק, צבישן קליפס ומקדושה. ינוח דחצו איגול ובוס מיד נדרם מהווי, בוס דוס, איבייטר. נדע זיין, בסיכום פונו פונו, תודה רעיניה, אז גב זיין הרות שמתשוב דווקא אם ישוב, איזה מיטיס הגדול את מדרי איבשטר, איי, ירטייני, את אי בזה, ירנסעסק ועניון יועילו, כן לזה חס ושולם, סאורך, כאיד ראיזים, רוגם צוטון, בקניון יועילו, מצאי ניקס החיצני, גול שוב, דרים נדרי איבשטר, ותוצו, אז זה דרים נפון, אופשרן, דיסטריס, את ניזה, ניקס החיצני, ואום שפגברן, דרים נפון גלית, מחיץ המסקס תביש נפון קדושה, און קליפס. בוס עניין הגל הזה בעבידה, ובבוס ואותו סונגו ובנה רגילו, ומה שאום רזל, ודוס אוף מסבינן זה, רשויים, איז נדמלם, לא עושים לו, ודרי משטרת ויידן, זה רשויים ביצר אורי, רשויים נדמלם, קחו את הסיירה, אז עושה גוון דריגנצי יצר אורי, ובוס מגימן, תמי כן, יש בי שתנה רנסיינס, לא צריכו את הסיירה, וצדיקים, בוס יהיה בי שתם לניסויים, נדמלם כהר, ורזן בצדיקים, ואבך כולם צדיקים. גייטס הנשום של ישראל, היא בכדי, אז עוזיין, ניסטס כבר, וכן אין שתי ענני פעם פרשור, לסת להסבור, יחדירו בתחתינים. און, אבל בכן זו ניזיין, ניקס החיציין, דף זיין, דרינן פון גולשו, הרגילות. פירוש, אז ידרינה, דף טרחטן, שכל איסור קוטון, נדמה להם כהר, ומוסוך מבדיל בינו לבין קוינן. כשאז היא מסבין את זה, יחוק סטון מקימין אלו, דווקא מצד רוץ נואלי, מה שם זה יצאי נדירו בתחתינים, ומתום לחס ושולם, תגלי זין הזה, היא דוסי זגריסה, הר ומגריסה, מוסר ומעביל, בין לבין כהנאי. וזה בו בנים שלו, מבחינס עיר הסחית, אם נחצו איגו זו כדי לדבר, בוס מנית עיר הסחית, עיר הסחית, מבחינס עיר הכלו לו באהבה, שמצד עצם האהבה, הראות הזיפי ליב דרי משטר, ומביל זו בהם ליב דרי משטר, שתי דו, הנה רוצה לדעב זך צווינגן, אז זין שתי נעניף ונפון שוב, היא מצד עצם האהבה, הוס תוך הרוצה, שתי נעניף ונפון שוב, אובר זוזום, מצד הראה ומסייר מנה חית של אינות וכחששון ומחה בלעבר. ולכן נדמה לו יקהר ומוסף ומבדיל, ונקרא רגילות, בודוס איזה ינקי ובינו, עוד שנגמח, דרינה רגילות, דר מחיץ המפסקס, אותו די עיר הסחי, אמא זו לכם במירו, מחששון ומניש, ניש, זרח אופרייס לפני לוקוס, היא דוס דריניאן פון, פון למחיץ, דריניאן פון, פון להפסק, תביש קדושו מית הסית ואחר. עוד הער, כן זין אז אבי זה האבה בחסד הקדוש שלו, איקה אברום שקורא הער, אין פירוש את דוסדרין יפון נרסחי, הצווית הפירוש את דוסדרין יפון האבה עליהם, ונוח דחצי איגו זאת ברבה מלך שיוסי מלי בכל הנר, אך כשהוא כנס הער ומחיץ על מפס הקס, אפילו אוויר הקלה שבקלה יש, ודוסד דיס בינו, סויית ועבר בהם דרין יפון גלישו,
פונה לסיירס, ממילא לישוי חסושון עם בעניון עם הגשמים, בלי כבון הסלי, והמשוך יש סלקוס בזה הדבר, תרחנף ידר זר וסרטות, פבוס טויכטוס, פבוס בנרדוי נרמז הגשמי, אף משהו זה, וכבון עלי נפדיר בתחתינים, ולזאת אם זו היה גולש למטרניס, גולש מטרניס דרים נתון, אז בשני טופו דודי סיירס, מטרניס וסירס המלכוס, ועושה מלכוס, רגלי היר די סנובס, ורטים שחייס עם קליפס סיטרחה, ועושה צירי גובר, ראים שלא נגבור, לא זה היה בכירה. או בסינור אין הניפן פון סיירס, ונתונו סיפרן נפס עם מרי ניקס רצים, דו זה גולש מטרניס, דף אופשרן אותו די סיירס. על ידי זה אבידו, תדי אבידו פון הר הגילות, על עיר הסחית, אז נרשו, צדיק אם נראה כהר, דוקטרוף נמת מנרוב גילה של סיירס למטרניס, סאור כאין ראיזים שגולש מהר הגילות, אז דרעי בשטר גבין צריך למיילו, ניש למטה. ודווקא, ויסתתנו איפן שוב, ויסתורדרו פס מדהרת, אז דרעי בשטר הולך מרו מנוסף ונצילס ונצילס כאחס. ובין הפונט הזה ברגבין צריך למיילו, גבין צריך דו למטה, כן נחזיין דו למטה, מה שלו בדירות סמיילים, הסגר על עסקה והשמי רב, הגודל והקודש, ודווקא, בשמיים ואורץ, בואו לראות לרוסי, איי, כנזיין, חס ושולם, יניק את הרציינים, ספרה נגל עיד, חוס, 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 ח